החלל מתקשר לאומנות ולאנשים שאוהבים לחשוב מחוץ לקופסה, כי ריחוף הוא דבר מיוחד וכל כוכב מרהיב יותר מהאחר. החלל יכול להתאים לאנשים שאוהבים מדע. כל דבר בחלל מתקשר למדע. תופעות, חומרים, יצורים חיים ועוד. אבל תדעו שהחלל יכול להיות גם מסובך. החלל יכול להתאים גם לאנשים שאוהבים מסתורין. אוי לא, החללית נשאבת לתוך חור שחור. אם אתם אוהבים כל תחום בעולם, תדעו שגם החלל יכול להתאים. היי ילדה שלי, קרה לך משהו מיוחד היום? לא, הכל כרגיל. אתם מקווים שתהפכו את החלל לתחביב שלכם.